כתבנו לענייני משטרה ומשפט, לירן לוי, אתה עם פרסום ראשון הערב, בגץ מבקש מהמשטרה להגיב מדוע לא הודח ניצב רוני ריטמן מתפקידו. נכון מאוד. אז בגץ בפסיקה האחרונה שלו, בהחלטה האחרונה שלו, מבקש למעשה מהשר גלעד ארדן וממפכ"ל המשטרה הרב ניצב רוני אלשיך לשקול מחדש את המשך העסקתו, המשך תפקודו של ניצב ריטמן כמפקד יחידת לב 433. הם מושכים את זה כבר, את ההחלטה, כשבעה שבועות, מה שמביא את פרקליטה של צדיק, אותה קצינה שהתלוננה, לבקש מבית המשפט להכריז על ביזיון בית המשפט בשל אי החלטתם. אתמול הם מגישים את הבקשה, היום השופט עמית פוגלמן בית המשפט העליון מתייחס לבקשה ובעצם קוצב לשר ארדן ולמפכ"ל המשטרה 14 יום להשיב מדוע לא יועבר מתפקידו או לא יפוטר או כל החלטה אחרת שלהם ניצב רוני ריטמן. הנושא הזה מתמשך הרבה מאוד זמן. בואי נראה מה אומרים לנו במרכז, באיגוד למרכזי הסיוע לנפגעי תקיפה מינית, בבקשה. פרשת ריטמן בעינינו היא אחת מהפרשות הקשות והחמורות שאיכשהו עוברת מתחת לרדאר הציבורי. והמפכ"ל שהניצב הזה כנראה הוא יקירו, הוא ממשיך לתמוך בו. צריך לזכור ולהזכיר לציבור שגם מח"ש שהאמינה בצורה מאוד ברורה לקצינה, קצינה הזו שהייתה קצינה מוערכת ונחשבת במשטרה ובכלל לא רצתה להתלונן. היא התלוננה לבקשת מח"ש, ומהרגע שהיא עשתה את זה, עולמה חרב עליה. משום מה, המפכ"ל אלשיך לא מתייחס לדברים האלו בכובד ראש. וזה לא ברור לי שהוא לא מבין שהמציאות השתנתה בצורה קיצונית. אז שהסתיימה חקירת מח"ש והמפכ"ל צריך לקבל החלטה, מהר מאוד הוא קיבל החלטה להחזיר את ניצב ריטמן לתפקידו כמפקד היחידה הכל כך רגישה להב 433. עכשיו שמבקשים לנו לשקול שוב, כבר עובר למעלה משבעה שבועות, בהחלט תמוע למה זה לוקח כל כך הרבה זמן. ויש פה במערכת הפוליטית גם מימין וגם משמאל שמותחים ביקורת קשה מאוד על העיכוב בהחלטה. משטרת ישראל ביקשה שאנחנו נמסור בתגובה שבימים אלו מתקיים שיח בין המשטרה, השר לביטחון פנים והמערכת המשפטית, לכשיסתיים הליך זה נעדכן כמקובל. ראוי היה כי צדיק ופרקליטה היו ממתינים להחלטת המשטרה ולא מטריחים את בגץ בעתירות שווא למטרות תקשורתיות, לשון התגובה. כן, הפרשה הזאת מאוד מטרידה, במיוחד על רקע חקירות ראש הממשלה. אני לא משוכנע שדווקא על חקירות ראש הממשלה. יש לנו בעיה עם מפכ"ל שהוא סלחן מאוד להטרדות מיניות. אנחנו רואים את זה כשהוא היה בשבק ונחשפנו לפרשה לא מזמן, ואנחנו יודעים שזה קיים גם במשטרה. הוא לא מקבל תלונות אנונימיות, למרות שאנחנו יודעים שזה מונע הרבה דברים. אנחנו יודעים שבמקרה הזה לניצב ריטמן יש 4 מקרים עם עדויות, עם הוכחות, שכל גופי החקירה והבדיקה מאמינים למתלוננות, ועדיין המפכ"ל מגבה אותו. יש בעיה עם הסלחנות שלו, עם הקריצה, עם לסדר דברים בצורה עקומה, וחבל דווקא על רקע התקופה שאנחנו נמצאים בה. אני כן חושבת שיש פה בעיה עם ריטמן. אני לא מסכימה עם זה שאני חושבת שיש לנו מפכ"ל שלא מקבל תלונות על הטרדות מיניות. אני חושבת שהבעיה המרכזית בכל הסיפור הזה זה שיש סחבת. ויש סחבת, זה לא מהיום, זה לא, את יודעת, מהמפכ"ל הנוכחי, ובטח לא מהשר לביטחון פנים הנוכחי. יש בעיה של סחבת, אנחנו רואים את זה גם בחקירות ראש הממשלה, אנחנו רואים את זה בחקירות של שרים. צריך לא לתת לציבור, ובכלל לאנשים שמכהנים בתפקיד, להמשיך לעשות את זה תחת, את יודעת, עננה כזאת שחורה. צריך להגיע למסקנות מהר כדי לפתור את כולם מהעול.